טוב, אז ההרצאה הזאת הולכת להיות אולי קצת שונה מההרצאות האחרות, למרות שלא שאני יודע מה עושים בהרצאות האחרות, אבל המטרה שלי בעצם היא בנויה בשני חלקים, שבחלק הראשון נדבר קצת יותר על ההיסטוריה ונסביר מאיפה השאלה התחילה וקצת איזה רקע ואת ההתפתחות, איך זה התקדם עד שפתרו אותה, ובחצי השני קצת נדבר על גישה אחת לפתור אותה ונראה כמה דברים נחמדים. לא התחלתי מלהגיד, למי שלא מכיר אותי, אני גיא, אני סטודנט לדוקטורט במחלקה, כנראה תרגלתי חלק גדול מכם קורסי הסתברות או אלגברה כאלה ואחרים, ואולי עוד לתרגל בשנה הקרובה. אז כן, אז המטרה שלנו, נשתף מסך, ויש עד ששיתוף מסך יעלה שנייה. אוקיי, אז כן, אז הנושא של ההרצאה הוא לרבע את הריבוע. אני צריך גם, זה כבר בשקף כותרת, יש לי פה תזכורת לא כתובה, להתנצל על זה שיהיה קצת הומור גרוע במהלך המצגת, כמו כל מצגת טובה, אז כבר פה יש את המעגלים פינות ויש מקווים לטוב, שזה מקווים כמובן בלשון קווים, כדי להשאיר איזה בדיחות גיאומטריות קבועות. אז בואו נתחיל, בעצם מה זה אומר לרבע את הריבוע? אז בעצם הסיטואציה שלנו, אולי חלק מכם שמעו את השאלה של האם ניתן לרבע עיגול. כן, בשנת 1882 לידמן הוכיח שאי אפשר לרבע את העיגול, שמה זה אומר? זה אומר שאם יש לי עיגול, נניח ברדיוס אחד, מצויר על דף, אי אפשר באמצעות סרגל ומחוגה לצייר ריבוע שיש לו בדיוק את השטח של העיגול. איך מוכיחים את זה? אז מי שילמד בשנה הקרובה או בעתיד תורת גלואה יראה בדיוק את הדרך הפורמלית להוכיח את זה, למה אי אפשר לרבע את העיגול, אבל זה לא הנושא שלנו. ואז זאת לא קשורה לריבוע של הריבוע, אז השאלה שלנו בעצם מתחילה מחידה. אז זה התחיל מחידה של הנרי דדני ב-1902, הוא היה בחור שמאוד אוהב חידות, כבר בגיל 9 היה כותב חידות לכל מיני עיתונים, חידות מתמטיות בעיקר, ויש פה איזה ציטוט נחמד שלו שמספר על איך ההיסטוריה של חידות מתמטיות בעצם עזרו מאוד, לפתח את החשיבה בבני אדם. אז הוא היה כותב חידות להרבה מאוד, כל מיני עיתונים, וב-1902 הוא כתב את החידה הבאה, קוראים לה ליידי איזבלס קסקט, הנה הציור מהעיתון שהוא פרסם. אז מה קורה פה? כמו כל החידות של אותו זמן, זה מתחיל מזה שיש לנו פה איזה איש אציל שרוצה למצוא לבת שלו, אולי אנחנו צריכים להפוך את זה יותר מודרני, אבל הם רוצים למצוא שידוך, והוא מציע לכל מי שמעוניין, או מעוניינת, בעצם חידה כדי למצוא מי ראוי או ראויה לבת שלו. עכשיו, מה החידה הזאת אומרת? יש לו לוח ריבועי, הלוח הריבועי יש עליו חתיכות עץ, כל חתיכת עץ היא ריבוע, ויש גם רצועת זהב, רצועת זהב שהיא בגודל רבע אינץ' על 10 אינץ', 10 inches long by quarter of an inch wide, והוא מספר את העובדות הבאות על הלוח, הלוח זהו לוח ריבועי, משובץ עם הריבועים האלה, עם חתיכות עץ ריבועיות ורצועת זהב אחת, וכמובן מרוצף בצורה מושלמת, ואין שני ריבועים מאותו גודל. והחידה שהוא שואל, האם אפשר, הוא בעצם אומר, מתוך זה, האם אתם יכולים להגיד לי מה הגודל של הלוח, וכן, מה הגדלים של כל החתיכות בפנים, רק מתוך המעט מידע הזה, לנסות להבין את כל הקונפיגורציה. כמובן, אם באיזשהו שלב יש שאלות, אז תרגישו חופשי לעצור אותי. כן, אז יכולים לקרוא, אז פחות או יותר התיאור שכתבתי. עכשיו, אנחנו לא הולכים לדבר על החידה הזאת, זאת חידה די קשה, אני גם לא בטוח שבאמת יש לה רק פתרון יחיד, אבל הוא טוען שכן, לא בדקתי את זה בעצמי. אז אני אעשה ספוילר, כן, זה באמת לא חידה קלה, לא ננסה לפתור אותה, אז מי שלא רוצה לראות ספוילר, שיעצום את העיניים לכמה שניות, אבל זה הפתרון. כן, הנה הרצועה של הזהב, וכל השאר איך שאפשר לשבץ פה, משהו בגודל רבע, ו2.5, 2.3, וכזה לשבץ את הכל בצורה יפה. טוב, זה התחיל כחידה, אבל החידה הזאת הייתה שאלה טבעית, אז בואו נשכח לרגע את רצועת זהב, והשאלה היא, אם יש לי ריבוע, איזה ריבועים אני יכול, האם אפשר לקחת ריבוע ולרצף אותו באוסף של ריבועים קטנים יותר, בלי להשתמש באותו ריבוע פעמיים.
כן, אז מן הסתם אני לא מדבר על ריצוף בגודל אחד על אחד, כאילו של ריבוע אחד, אלא אני רוצה לפחות שתי חתיכות, ואני רוצה כמה כאילו, שלא להשתמש באמת באותו ריבוע פעמיים, ומספר סופי, כדי שלא ניכנס לאיזה, כי באין סופי בטוח אפשר, אנחנו לא ניכנס אפילו לזה. זה אז זאת כאילו בעצם, השאלה מקודם, פשוט בלי הרצועת זהב. כן, כלומר, האם אפשר למצוא איזה שהם אורחים כדי שבאמת זה יעבוד, בלי רצועת זהב, בדיוק. אז זאת השאלה שאנחנו נרצה לפתור היום, להבין האם זה אפשרי, האם זה לא אפשרי. כן, שאלות בינתיים, אם השאלה ברורה, אוקיי. אז בואו נתחיל מחימום, גם החימום הזה היה בתקציר למי שקרא, האם אפשר לקבב את הקובייה? כן, האם אפשר לעשות את זה לקוביות, כלומר, אם יש לי קובייה, האם אפשר לרצף אותה על ידי קוביות קטנות יותר, שוב, בלי להשתמש באותה קובייה פעמיים. אז זה הזמן לנצל את כוחו של הזום, ואם כבר זה, אז אפשר לעשות סקר אחד, ומוזמנים להגיד האם לדעתכם אפשר לחלק קובייה לקוביות קטנות יותר. תן רגע זה. אז בינתיים נראה שחוץ משניים, שלושה, סליחה, שלא קראו את התקציר, בערך חצי-חצי מבין אלה שענו חושבים האם אפשר, אז כן, בערך חצי-חצי אומרים שכן או שאומרים שלא, אז כן, אני יכול לספר לכם את התוצאות. אבל אוקיי, האם מישהו רוצה להסביר למה אפשר או למה אי אפשר? אם היה אפשר, אז היה אפשר להטיל את זה לדו-ממד ולפתור את הבעיה של ההרצאה. אוקיי, נכון, אם היה אפשר לרבע ריבוע, ואני מרשה גם פתרונות של אם אפשר לרבע ריבוע, אז אפשר לרבע קובייה. זאת אומרת, אם אפשר היה לרבע, אם אפשר לקבל קובייה, אפשר אז להטיל את זה באמת לאחת הפאות ולקבל משהו ההרצאה הייתה לריבוע. נגמרת פה. ההרצאה הייתה נגמרת פה. או שהיינו אומרים, אם אפשר לעשות ריבוע, אז אפשר גם קובייה. אבל אבל למה שזה יהיה נכון? כי אם אנחנו, למה שמה יהיה נכון? למה אם אתה יכול ריבוע, אתה יכול גם קובייה? לא, זה אני לא אומר עוד. אוקיי. יפוך. אם אתה יכול קובייה, אתה יכול ריבוע. אוקיי, מישהו רוצה להסביר למה אי אפשר, או למה אפשר, חוץ מאשר אם אפשר, אם היה אפשר, אז היה מסיים את ההרצאה פה. כי אולי ההרצאה מסתיימת עוד 2 דקות, אני לא יודע. משהו לגבי זה שאיך שאני לא חושב שנפחים משחקים נחמד אחד עם השני. אני לא חושב שאתה יכול להוסיף את הנפחים באופן שהם ממלאים את האורך באופן טוב. מעניין. אוקיי, כן, יש לי. טוב, אם יש עוד הצעות לפני שנעבור לטאבלט, כן. אני רציתי לומר שכאילו אתה לא יכול, יהיה לך יותר משתי קוביות מגודל נגיד n/2, אוקיי, כי כאילו הן פשוט פיזית לא נכנסות, נכון. ואז אולי משהו בסגנון של סכום קוביות פשוט גדל לאט מדי או משהו, למרות שהוא חזק, הוא גדל כמו n ברביעית, אז לא. זהו, אז לא ברור שזה... אז נעשה שנייה סטופ לשיר הזה, יהיו עוד מעבר אחד בדרך. אז בואו נסביר למה אי אפשר לעשות את זה לקוביות. אז לקוביות אי אפשר לעשות את זה, ואכן אם היה אפשר אז הייתי יכול, אם היה אפשר והתשובה הייתה קלה, אז היינו יכולים כבר לעצור פה. אז בואו, כן, זה גם יהיה לנו נוח בשביל ההמשך, אז בואו נניח בשלילה שאפשר. כן, אז המטרה שלי עכשיו זה, אם היינו יכולים לעשות את זה לקובייה, בואו נגיע לסתירה. אם היינו יכולים לקחת קובייה ואותה לרצף על ידי קוביות קטנות יותר, אחת פה ואחת פה וכן הלאה, ולהסתכל על הכל, אז בואו נסתכל על תלה, בואו ניקח התלה באמת על הבסיס התחתון. הסתירה לא הולכת להגיע מזה שאי אפשר לרבע ריבוע, כי זאת שאלה שככה לנו קצת יותר זמן לפתור, אבל בואו נסתכל מה קורה באמת על הבסיס של הקובייה. הבסיס של הקובייה, לא משנה איך אנחנו נשחק עם זה, בסוף יש בו איזשהו ריצוף של הבסיס על ידי ריבועים. כן, דמיינו שאני יודע לצייר פה ריצוף על ידי ריבועים. כן, אז פה באמת יהיה
ריצוף של ריבוע על ידי ריבועים שונים קטנים יותר. אוקיי, אז אני אשאל את השאלה הבאה. איפה יכול להיות הריבוע הכי קטן? איפה נמצאת הקובייה הכי קטנה שנשענת על הבסיס? אז אני רוצה להגיד קודם כל הקובייה הכי קטנה, או הריבוע הכי קטן, אם חושבים רק על הבסיס, לא יכול להיות בפינה. כי אם פה יהיה את הריבוע הכי קטן, אז כאן חייב להיות איזשהו ריבוע, והוא יהיה גדול יותר, ואז פה לא נשאר מקום לריבוע גדול יותר. זאת אומרת, לא יכול להיות שהריבוע הכי קטן נמצא בפינה. רק בצד. אוקיי, אז בוא נשאל, האם הוא יכול להיות בצד? האם הוא יכול להיות פה? לא. להתחיל אותו טיעון רק עם שאלות. בגלל שאתה שם אחד גדול יותר בשני הצדדים, ואז אנחנו... יש אחד גדול יותר פה, אחד גדול יותר פה, ופה שוב אנחנו נתקענו. זאת אומרת שהריבוע הכי קטן חייב להיות איפשהו באמצע. הוא חייב להיות פה, ואז פה יהיה איזשהו ריבוע יותר גדול, ופה יהיה ריבוע יותר גדול אחר, וכאן נניח יהיה ריבוע עוד יותר גדול שלישי, כאן הולך להיות ריבוע קצת יותר גדול, אבל הכי קטן צריך להיות פה. ואז בתלת ממד שום דבר לא יכול להיות מעליו. בדיוק, אז עכשיו, כלומר, זה הכי קטן שנמצא על הבסיס. עכשיו בוא נחזור לזה שאנחנו בתלת ממד, כי אנחנו לא מנסים לפתור את זה עדיין לריבוע, בוא נראה מה נמצא מעל הקובייה הזאת. כן, מעל הקובייה הזאת, שוב יש אוסף קוביות שנשען על הבסיס שלה. הקובייה הכי קטנה נמצאת איפשהו באמצע, ואפשר להמשיך את הטיעון הזה עוד ועוד, ואפשר להשתכנע שאנחנו לנצח נמשיך ונקבל אינסוף קוביות. אם ננסה כל פעם להסתכל איפה הקובייה הכי קטנה שנשענת על האחרונה שבנינו, ואף פעם לא באמת נצליח, כן, בגלל הגובה אי אפשר יהיה לצאת מהרצועה הזאת. וזה הסבר בציורים, למה אי אפשר לעשות את זה בתלת ממד. האם יש שאלות על ההסבר? יכול להסביר זה לא משפט אחרון, זה לא... לא, זה לא נכון. זה אמרתי זה שיש אינסוף קוביות אחרי שכאילו שעוברים חזרה לתלת ממד? כן, אני אומר, אז הריבוע, אז כל פעם שאני מסתכל על ריצוף כזה של ריבוע, אז הריבוע הכי קטן בתוך הריצוף חייב להיות איפשהו באמצע, הוא לא יכול להיות במסגרת. עכשיו אני מסתכל, בסוף אנחנו בתלת ממד, אז הקובייה הזאת נמצאת בתוך הקובייה הגדולה, ויש קוביות שיהיו מעל הקובייה הקטנה שהייתה לנו. נכון? אז שוב יש לנו מצב של הרבה קוביות שמונחות על קובייה, אז הקובייה הכי קטנה מבין אלה שמונחות תהיה גם כן באמצע שלה. אני מנסה לצייר את זה, אז יהיה כאן, מעליה הקובייה הכי קטנה תהיה איפשהו כאן, ואז תהיה פה קובייה יותר קטנה, וכל פעם זה יעלה ואי אפשר יהיה לצאת, כי את הקובייה הזאת מקיפות קוביות יותר גדולות. כן, אז אי אפשר יהיה לצאת מהרצועה. תודה. יש עוד שאלות? אוקיי, אז נחזור למצגת. אז לפחות בתלת ממד אנחנו מבינים שאי אפשר לעשות את זה. אני יכול להתאל. יופי. אז עשינו את זה, חוזרים מהסרטוט ומבינים שאי אפשר בממד 3, ואכן גם בממד גבוה יותר, כי אם אפשר לעשות את זה בממד 4, כמו קודם היינו יכולים להטיל לממד 3, לקבל ריצוף של קובייה, לא עובד. אוקיי, אז אי אפשר לעשות את זה בממדים גבוהים, אפשר לחזור לשאלה שלנו, אז לא ברור מה שונה בממד 2, כלומר, היה לנו רק טיעון שיגיד שהריבוע הכי קטן יהיה איפשהו באמצע, לא מספר לנו הרבה מעבר לזה. אז נדבר, אז עכשיו בעצם מתחיל סיפור של מחקר מתמטי, כן? זו שאלה שמתחילה בתור, האם אפשר לעשות את זה כשכל הריבועים שונים? אז הרבה פעמים במחקר מתמטיקה זה מאוד נוח להתחיל מאיזה בעיה יותר פשוטה, או משהו שאולי יותר קל לפתור. אז אני מנחש, האם מישהו מזהה את הבחור הזה? כנראה שלא. זה מקס דן, היה בחור שהתעסק הרבה בטופולוגיה וגיאומטריה, בקשרים שזה לתורת החבורות, הוא פתר את הבעיה השלישית של הילברט באותה שנה שהילברט הציג אותה. הבעיה השלישית של הילברט הייתה, אם יש לי שני ארבעונים, יש שתי פירמידות משולשות, האם אפשר לקחת אחת מהן, לחתוך לכמות סופית של פעונים ולהרכיב מחדש כדי לקבל את השני. אז אי אפשר, הוא הוכיח שלא תמיד אפשר. הוא ממש פתר זה, הוא ממש בחור מאוד, מאוד חזק, ובין היתר הוא חשב גם על השאלה הזאת של מתי אפשר לרבע ריבוע,
או אפילו באופן כללי, לפני לרבע ריבוע, בואו ננסה לרבע מלבן. והוא הוכיח את המשפט הבא, אנחנו לא נדבר על ההוכחה שלו, אבל נדבר בהמשך על הוכחה של המשפט הזה, או לפחות של חלק ממנו. אם רוצים לרצף מלבן על ידי ריבועים, עזבו גם את המילה שונים, מתי אפשר לרצף מלבן על ידי אוסף של ריבועים, אז אפשר לעשות את זה אם ורק אם היחס בין הצלעות של המלבן הוא רציונלי, ואם היחס הוא רציונלי, אז יש ניסוף ריצופים. כלומר, אם יש לכם מלבן שהאורכים של הצלעות שלו הם 1 ופאי, אז אי אפשר לרצף אותו על ידי כמות סופית של ריבועים. בכללי, אבל אם יש כאילו, הכוונה רצופים שונים, כאילו, הרי, כאילו, רגע, מותר ריבוי או אסור ריבוי? כאן מותר. מותר. אז כאילו, בכללי אני יכול לקחת תמיד ריבוע, ופשוט לחלק אותו לארבעה ריבועים קטנים. אז ברור שאם יש רצוף אחד יש אין סוף, כאילו, לא? אוקיי, גם נכון. אם הוא הוכיח הכוונה היא יותר כאילו, חזק מזה, כאילו, הכוונה היא שגם אם אתה מצמצם בכלל כל 4 ריבועים לריבוע גדול, אז יש עדיין אין סוף, כאילו? אני חושב שכן, אבל שזו נקודה טובה. אוקיי. כן. אבל בכל מקרה, החלק הראשון לכל הפחות הוא עדיין קצת הפתעה, שבאמת אם יש לך מלבן שהאורך שלו הוא 1 על 15, אפשר לרצף אותו על ידי ריבועים, אולי 1 ו-15 זה לא מדי מפתיע, אפשר לחשוב זה, אבל אם היחס הוא אי רציונלי, אי אפשר לעשות את זה, ובאמת עניין אינסוף, יש פה את נקודה של אם לא יודע לענות עליה, אז לא ניכנס אליה. טוב, זו היה בעצם התקדמות הראשונה, כבר לפחות צריך שהיחס יהיה רציונלי. וזה ממשיך, אני לוקח פה רק חלק מהסיפור ההיסטורי, אבל יהיו עוד כמה שעבדו על זה בדרך, וגם נדלג גם בהמשך קצת על כמה. אבל בשנת 1925, אז מורון, עם שם פרטי שאני לא יודע להקריא, פרסם מאמר שבפעם הראשונה הצליח להדגים ריצוף של מלבן עם ריבועים שונים. למעשה הוא מצא 2 מלבנים, הנה שניהם, כן, זה צילום מהמאמרים שלו, אז יש פה מלבן שהוא נורא קרוב לריבוע, 32 על 33, קרוב מצד אחד ומצד שני זה, ופה יש לנו מלבן 47 על 65. כן, בשניהם כל הריצופים הם באמת גדלים, כבר אין פה ריבוע פעמיים, אבל זה מרצף מלבן ולא ריבוע, אז לכל הפחות יש מלבנים שאפשר לעשות להם את זה. זאת הייתה הדוגמה הראשונה. יש סיבה שכל הצדדים שלמים, או שפשוט יהיה יותר נוח? אז מסתבר שאם אפשר לעשות את זה, כיוון שהיחס הוא רציונלי, אז אתה יכול תמיד גם להכפיל את הכל ולדאוג שהצלעות של המלבן שלמות, וטוב, נדבר על זה אחר כך, אבל בעצם אפשר גם להכפיל ולדאוג שכל האורכים בפנים יהיו שלמים. אז אם יש ריצוף, אפשר לדאוג שיהיה ריצוף אורכים לפחות רציונליים, לא שלמים. כן. עכשיו, הוא עשה עוד דברים, כן, מבין עוד הדברים שהוא עשה, הוא תוצאה שהוא לא פרסם, זה שאי אפשר להצליח לעשות את זה עם פחות מ9 ריבועים שונים. כלומר, תתנו לי 8 ריבועים בגדלים שונים, אי אפשר להרכיב מהם ריבוע. כן. זה גם אולי זה, והוא... להרכיב מהם מלבן. אי אפשר להרכיב מהם מלבן, סליחה, נכון, אפילו עוד יותר זה. והוא טוען שהוא ידע על התוצאה של ספרג יותר מ10 שנים לפני שספרג פרסם אותה. למרות שלזה אין עדויות, אבל זה מה שהוא טוען. תכף נגיע לתוצאה שלו. כן, הוא עשה עוד כל מיני דברים. עכשיו, עוד אחד מהדברים שהוא עשה, זה הביא את ההבחנה החשובה הבאה, אז הנה עוד חידה קטנה זה, אם אני מצליח למצוא מלבן שיש לו 2 ריצופים, עם 2 התנאים הבאים, כי אני יודע לרצף אותו בשתי צורות שונות, בלי להשתמש בריבוע מהאורך של הצלע הקצרה של המלבן, ושאין אורך חוזר בין 2 הריצופים, גם בתוך כל ריצוף וגם בין 2 הריצופים, אז אם יש לי מלבן קסם כזה שאני יודע לרצף בשתי צורות, אז אני יודע לרצף ריבוע. האם מישהו יכול לחשוב למה? גורם שותף לצלעות? מה זאת אומרת? המלבן הוא, לא יודע, 15 על 32, לצורך העניין. שים את המלבנים לאורך, כאילו נכפיל את 15 כפול 32, ואז ניקח, כאילו, אם הוא 15 על 32, אז ניקח 15 מלבנים לאורך, נצמיד אותם, ו32 מלבנים לרוחב. אבל אז אנחנו נשתמש, אבל אם יש לך רק 2 ריצופים שלו, אז יש רק 2, לא כל כך הרבה.
כן. אני אוקיי. מניח שיש לנו רק שני רצפים. ובאמת, אם היינו יודעים לרצף מלבן בהמון המון דרכים, אתה צודק שהיינו יכולים להרכיב ככה רצף. אבל כן, אז אפשר, אם יש שתי רצופים, אפשר להגיד גם שיש יותר משתיים, לא? המשפט שהיה של דן דיבר על רצפים שמותר שהאורחים יחזרו בהם. אז הבנתי. פה אני מבטיח רק שיש שניים שאני בטוח שלא חוזר ביניהם אורך. אז התשובה דווקא מתחבאת איפשהו בחטיבת ביניים. כי בחטיבת ביניים לימדו אותנו איפשהו נוסחאות הכפל המקוצר. ואחת מנוסחאות הכפל המקוצר, אהבו לצייר אותה ככה, זה שיש לנו a ועוד b בריבוע, זה כמו a בריבוע ועוד b בריבוע ועוד פעמיים ab. אז אם יש לנו שני מלבנים באותו גודל, כן, a על b, שאנחנו יודעים לרצף ככה בצורה חוקית, אז אפשר לשים אותם בצורה כזאת, את הרצפים שלהם כאן, ולשים פה ריבוע a על a ופה b על b, וקיבלנו ריצוף של ריבוע גדול. היא אמרה אבל שהריבוע משמאל למעלה לא השתמשת בו באחד הריצופים. אז זה, כן, בלי ריבוע מאורך צלע הקצרה של המלבן. כאחד מהתנאים שכתובים פה. אוקיי. כלומר שזה באמת יהיה ריצופים של a על b ולא משהו קטן יותר. אז זו באמת הבחנה שאיכשהו גם מאוד מחזקת את זה, אז למה בכלל להסתכל על מלבנים? כי אם נדע לעשות את זה ממש טוב עם מלבנים, נצליח גם, אנחנו יכולים לפתור ריבוע. כן. אם אתם תהיתם למה יודעים שהיא חשובה, אז כן, כי סיפרתי לכם. אז זאת הבחנה באמת חשובה, שמובילה אותנו להבין, להסתכל על מלבנים יכול לעזור מאוד להבין איך לפתור את זה לריבועים. למה צריך את הטענה של הריבוע של הצלע של המלבן? כי אם הריבוע הזה הופיע גם באחד מהם, אז אתה יכול להוריד אותו, ואז אתה מקבל את שארית המלבן שהוא מרוצף בלי הריבוע הזה, ועדיין יש לך מלבן, ואז יש לך שני מלבנים שמרוצפים מאוד את הדרך. שוב, אז איך אתה מציע? כלומר, יש לנו את R1 ו-R2, נשתמש בזה, אז איך תמקם אותם? לא, תוריד את הריבוע הגדול, שהוא בעצם שווה לאורך הצלע של המלבן, ואז אתה מקבל את המלבן פעמיים שמרוצף אבל אתה בשתי משתמש דרכים שונות, בלי בריבוע זה הריבוע רק הגדול. בריצוף של מלבן אחד, ואז אתה לא יכול להוריד אותו מהמלבן השני. כן, כן. אתה שני מלבנים באותו גודל. כן, סליחה. זה טוב, דיונים זה חשוב. כן. אוקיי, עוד שאלות בינתיים? אוקיי, אז בשלב הזה אני אדלג על כמה מתמטיקאים שגם עשו הרבה עבודה. היה מתמטיקאי, נדמה לי יפני, שהיה די מתבודד, אבל פרסם איזה הוא פשוט ישב איפשהו וכזה ממש יצר המון המון ריבועים כאלה של מלבנים, ועשה מודע ממש זה, פרסם איזה שני מאמרים או משהו, ולא יודעים הרבה על מה קרה לו, ועוד כל מיני סיפורים היסטוריים. בואו נקפוץ לספראג, אז קצת יותר 10 שנים אחרי הפרסום של מורון, בערך ב-1936 נקרא לי, הבעיה של לנסות לרבע את הריבוע התחילה להתפרסם בגרמניה. כן, אז התחילו לחשוב על זה, והאם זה, ואחרי שנתיים מה שהם התחילו לחשוב, גילו שבעצם כבר מצאו לפחות מלבן שהצליחו לרבע, ומתמטיקאי בשם ספראג הצליח ב-1939 למצוא את הפתרון הראשון לבעיה, והוא הצליח, לא ברור איך, לא נראה שהייתה שיטה מאוד מסודרת, אבל הצליח למצוא ריבוע של ריבוע, כלומר, הראה שזה אפשרי, והנה הפתרון שלו. כמו שאתם יכולים לראות, הוא הסתמך על שני הריבועים של מורון, זה 1 ו-2, ועל עוד איזשהו מלבן פה, שהוא היה צריך בדרך, וכן, הנה הריבוע שהוא מצא. אז אפשר לעשות את זה, לריבועים אפשר לעשות את זה, ולמלבנים אי אפשר לעשות את זה, והכל טוב ויפה. עכשיו, היינו יכולים לעצור פה, אבל אז זה כל העניין, אז עד לפה הדברים היו, זה היה כנראה יותר אד הוק, יותר כזה משחק עד שהוא מצא את זה, לפחות אנחנו לא יודעים אם הייתה לו שיטה יותר מובנית, אבל בואו נדבר לא רק עליו, אלא על עוד 4 סטודנטים בקיימברידג'. 4 סטודנטים, יש פה את ברוקס, סמית, סטון וטוט, לציונים של קיימברידג', שגם... לא אני לא יודע על קשר. אם מישהו יגלה שכן, אני אשמח להוסיף את זה פעם הבאה, אם נסתירי לספר את זה למישהו. אז 4 בעצם היו סטודנטים בקיימברידג', בטריניטי קולג', פגשו אחד את השני, נהיו חברים, וכשניסו, וגם אז הבעיה של
ריבועים, ריבוע מלבנים, הגיע לאוזניים שלהם, דרך איזשהו פרופסור שהציע להם לחשוב על זה, והם החליטו לשבת ולחשוב על זה, לקחו בעיה כזאת שנשמעת נחמדה, וניסו בעצמם לראות מה הם יכולים לעשות. הם התחילו לפני שהיה את הפתרון של ספראג, זאת אומרת, כן, זה לא שהם התחילו כבר אחרי שהבעיה הייתה פתורה, הם עבדו על זה במקביל, אז בין ההישגים שלהם, נגיד מה המטרה, ואז נחזור, ואז נתחיל לתת קצת יותר תוכן מתמטי, אם תרצו לכל הסיפור. הם פרסמו מאמר שהם הוכיחו קודם כל את התוצאה של דן, לגבי זה שהאורך בין הצלעות חייב להיות רציונלי, ואת האינסוף זה, נתנו דוגמאות ריבועים מושלמים, והוכיחו שאין ריבוע, גם את התוצאה של מורון, שאי אפשר לרצף עם פחות מתשעה תת ריבועים, ספראג פרסם לפניהם, אז בעצם ספראג נחשב זה שפתר את הבעיה, למרות שהם עשו את זה במקביל, אבל התרומה הכי גדולה שלהם, ומה שאנחנו נדבר עליו זה שהם נתנו איזושהי מסגרת תיאורטית לגשת לבעיה. כלומר, אם עד עכשיו הגישות היו קצת יותר להסתכל, לחפש, לא יודע מה להרכיב זה, אז הם ממש הצליחו לקחת את הבעיה של לרבע את הריבוע, וקישרו אותה לתיאוריה קיימת ומוכרת, שנראה, נספר את הסיפור ההיסטורי, נראה את הקשר, כן, נספר את הסיפור שלהם. אז עד לפה הסיפור ההיסטורי קצת, על איך המחקר התפתח, וכמובן יש עוד דברים שקרו אחר כך, כל מיני אנשים שמנסים למצוא את הריצוף עם הכי מעט אפשרויות, יודעים כבר, אבל אנשים שניסו למצוא כמה שתי ריצופים, כמה כאלה יש, זה הזמן לחזור לטאבלט. טוב, אז הסיפור של, אז בעצם איך ממשיך הסיפור שלהם, בעצם, כן, אז הם בהתחלה ניסו להוכיח שאי אפשר לרבע ריבוע. סטון ניסה להוכיח שאי אפשר לרבע את הריבוע, כי הנרי דאדלי, זה שכתב את החידות, אמר איזו אמירה שככה הוא כנראה חשב, אז סטון ניסה להוכיח שאי אפשר, כמו שאנחנו כבר יודעים, מסתבר שאפשר. די. במקום, כן. את הטענה של הקוביות, הם הוכיחו מתישהו, התייחסו אליה או לא ממש? או שהן, כאילו, אתה יודע. אני לא יודע היסטורית איפה היא נמצאת. אוקיי. שאלה טובה. כן, הסטון, בזמן שהוא ניסה להוכיח שאי אפשר לרבע ריבוע, הצליח לרבע מלבן של 177 על 176, זה עוד יותר קרוב ליחס שהוא אחד. מה שכן הם עשו בשלב הראשון, הם התחילו לגשת לבעיה, אמרו, אנחנו צריכים לדעת לרבע מלבנים, אז הם מצאו את השיטה הבאה. אז הנה שיטה לרבע מלבנים. לוקחים מלבן, אם תרצו, ומחלקים אותו להרבה מאוד מלבנים קטנים יותר. כן, אז יש לנו פה מלבן גדול, חילקנו, למרות שהוא נראה כמו ריבוע, חילקנו אותו לאוסף של מלבנים קטנים יותר. ועכשיו בואו נעמיד פנים שכל המלבנים האלה הם ריבועים, וננסה לראות אם אנחנו מצליחים למצוא אורכים, כדי שכל מה שבפנים יהיה ריבוע, גם במחיר של הצורה הכוללת תהפוך להיות מלבן. כן, כלומר, מעכשיו אני מניח שכל מלבן פנימי הוא בעצם ריבוע, אז יש לו אורך אחד, כן, כאילו האורכים של הצלעות יהיו שווים, אנחנו נכתוב את האורך בפנים, אז נכתוב פה x, והכוונה היא שהאורך של הצלע פה הוא x, וכאן האורך יהיה y, בואו ננסה לראות מה צריכים להיות x או y, כדי שכל הדבר הזה יהיה ריצוף, שבפנים יש ריבועים, ובתקווה הם באמת יהיו שונים אחד מהשני. כן, אז אם זה x ו-y, אז אפשר עכשיו להתחיל למלא את כל הריבועים האחרים. אם זה x ו-y, אז אם יש מתחתיהם זה x ועוד y, כן, שוב, הכל פה זה ריבועים, גם עם הראייה שלנו לא מראה לנו את זה. משמאל ל-y ול-x ועוד y, יש לנו פה את x ועוד שני y, בימין יש לנו את שני x ועוד y. אז עכשיו מה אפשר לעשות? אפשר למשל להסתכל על זה שפה, ולהגיד שהוא x ועוד 3y, ואז זה שמשמאל נהיה 2x ועוד 5y, אם עולים למעלה, אז מי שנמצא פה הוא 3x פלוס y, מה לגבי השלושה שנשארו? האורך הזה, הוא צריך להיות כל האורך, כן, כל זה נניח, פחות זה, אז הוא צריך להיות 4x ועוד y, פחות x ועוד 4y, אז זה פה 3x פחות 3y, למעלה מקבלים שזה 6x מינוס 2y, ואז כאן, עכשיו את האורך הזה אנחנו יכולים לחשב בשתי דרכים. כלומר, האורך שכתוב פה, אם נחבר את שני אלה, זה 9x מינוס 5y, ומצד שני, האורך הזה,
כן, הוא כמו כל מה שכתוב פה, פחות מה שכתוב פה, אז מה שכתוב פה זה 3x ועוד 8y, ופחות 3x פחות 3y, אז אנחנו מקבלים שמה שכתוב פה זה 11y. עכשיו, אנחנו רוצים שגם החלק שפה יהיה ריבוע, אז מקבלים את המשוואה ש-9x פחות 5y שווה ל-11y, במילים אחרות ש-9x שווה ל-16y. או בקיצור, קיבלנו משוואה אחת, ואפשר לוודא שבאמת אין עוד משוואות, כלומר כל השאר באמת יחיד, אז אם אנחנו בוחרים את x להיות 16 ואת y להיות 9, אנחנו באמת נקבל, כן, ואין לי פה את הציור להדגים את זה, אבל נבחר את הגדלים האלה ונצייר אותם, נקבל ריצוף של מלבן. והריבועים פה אפשר גם לוודא, יהיו שונים אחד מהשני. אז זאת הייתה השיטה הראשונה שלהם, להגיד, יש לנו מלבן, ואנחנו רוצים ליצור ריצופים של מלבנים, פשוט נצייר דיאגרמה כזאת. אתה מגדיר את y ואת x להיות כאילו ריבועים או להיות מלבנים? ריבועים. אז אחר באמת ריבועים, כאילו. אני מעמיד פנים שכל הצורות פה הם ריבועים, זה שהמספרים יצאו מספרים ריבועים זה סתם במקרה. לא מבחינה הזאת. אני מעמיד פנים שכל הצורות באמצע הם ריבוע, שגם זה ריבוע וזה ריבוע. אז מה הטענה? שוב, סליחה, אם אתה מציב x שווה 16 ו-y שווה 9. מה שאני עושה, אני מצייר דיאגרמה כזאת של ריבוע או מלבן, ממלא אותה במלבנים קטנים, מעמיד פנים שכולם ריבועים, ואני יכול ככה להשיג משוואות על האורכים שלהם, ולמצוא פתרון שיכריח את כל הצורות בפנים להיות ריבוע. אוקיי. עכשיו, לפעמים צריך פה יותר משני משתנים, ולפעמים יוצא ערך שהוא שלילי, כלומר, אם צריך יותר משני משתנים, זה עדיין אמור להיות בסדר, כלומר, אפשר עדיין לקבל מספיק משוואות, לפעמים יוצא ערך שהוא שלילי, ולפעמים יוצא שיש שני ריבועים באותו אורך, ואז עושים שינוי קטן בדיאגרמה, ולרוב זה מספיק, כן, זה המסקנות שהם הגיעו אליהן. שאלות על השיטה בינתיים? אוקיי, אז הם התחילו עם השיטה הזאת, כלומר, אמרו בואו ננסה קודם כל לייצר כמה שיותר מלבנים שאנחנו יודעים לרבע, וניסו לשחק עם זה, ואמרו, רצו לייצר כמה שיותר מלבנים כאלה, שהיו בתוכם בין 9 ריבועים ל-26 ריבועים. אז ישבו, ניסו זה, קיוו מתישהו להתקל בריבוע, אבל הם לא הצליחו. אז בסדר, הם ייצרו ככה איזשהו מאגר, ובאיזשהו שלב קצת הם אמרו, טוב בואו נסתכל על מה שיש לנו, וכשהם הסתכלו על המאגר שהיה להם, ראו שיש הרבה מאוד ריצופים מלבנים, שיש כל מיני חזרתיות ביניהם. כלומר, כשהם מסתכלים למשל על ריצופים שיש בהם את אותו מספר ריבועים, אז הרבה פעמים האורכים של המלבנים חזרו אחד על השני, או חצי מההיקף של מלבן אחד היה אחת הצלעות של מלבן כשמוסיפים עוד ריבוע, היו כל מיני קריאות כאלה קטנות של מספרים שחזרו על עצמם, נומרולוגיות כאלה, שלא היה לגמרי ברור זה. אז בשלב הזה אמרו, ניסו קצת לחשוב על כיוון אחר, ואחרי שהם קצת ניסו לשחק עם זה בידיים, אמרו, אוקיי, אז בואו ננסה משהו קצת אחר, בואו ננסה לקחת ריבוע של מלבן, וממנו לנסות לייצג אותו בצורה אחרת. אז הם עברו על כמה רעיונות, עד שהם הגיעו לרעיון שהיה רעיון של סמית, כן, אז הנה דוגמה לריבוע של מלבן, כן, נדמה לי שהוא 61 על 69, והרעיון והדיאגרמה שהם ציירו הייתה הדיאגרמה הבאה. אנחנו נסתכל על זה בעצם כאילו אנחנו מנסים לטייל מלמעלה למטה, כל קו אופקי שיש בדיאגרמה, אנחנו נקשר אותו לנקודה בתוך הדיאגרמה. זה יהיה אחד, זה יהיה אחד אחר, זאת תהיה נקודה שנייה, פה תהיה לנו נקודה שלישית, כאן יש לנו את כל הקו הזה שהוא נקודה רביעית, כאן יש לנו נקודה חמישית, ובסוף, עם כל הקו התחתון, יש לנו את הנקודה השישית והאחרונה. אז כל קו אופקי אנחנו חושבים עליו בתור נקודה, כי אנחנו רוצים להגיע בסוף מלמעלה למטה, אנחנו עושים איזשהו טיול כזה, כן, ונעבור בחלק מהקווים האופקיים כנראה, ואיך אנחנו יכולים לטייל על ידי ריבוע, כן, אז בוא נגיד, יש פה את הריבוע של ה-36 הזה, יכול לקחת אותנו מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, אז בואו נכתוב שהוא יכול לקחת אותנו מפה לפה, והוא באורך 36. 25 יודע לקחת אותנו מפה לפה. מפה לפה זה 9, כאן יש לנו את 16,
כאן זה ה-2, פה יש לנו 7, זה ה-5, ונשארו לנו ה-33 וה-28. כן, אז איך מייצרים את הדיאגרמה הזאת שוב? אנחנו, כל קו אופקי, כן, כל קו שמסומן פה בכחול, מוסיפים לו נקודה, כל קו אנכי, לא כל קו אנכי, כל ריבוע שיש לנו, אנחנו הופכים אותו לכזאת קשת בין שני הקודקודים, כן, חושבים על הכיוון מלמעלה למטה, וכותבים את האורך ליד. אז אם ברור איך לצייר את הדיאגרמה. אוקיי, אז בואו נשאל לכם עכשיו את השאלה הזאת. האם אתם רואים פה איזה שהן חוקיות על המספרים, או איזה תופעות, איזה תכונות יש לדיאגרמה? יש הרבה מספרים ריבועיים. יש הרבה מספרים ריבועיים, נכון. למרות שזה קצת במקרה, אבל נכון. אם מודדים לא מרחק, בדקתי את כולם, אבל זה נראה שאולי הסכום של שתי צלעות זה כאילו הסכום שכתוב על שתי צלעות הוא המספר שכתוב על הצלע השלישית, נגיד 28 פלוס 5 שווה 33. מעניין, אז מה זה אומר? המסלול תמיד זה לא משנה מאיפה הולכים. אנחנו נגיד, אז זאת אומרת, אם יש לי שתי נקודות, אני בוחר מסלול בין שתי הנקודות, לא משנה איזה מסלול אני אבחר, הסכום יהיה אותו דבר. למה זה נכון? בואו נסתכל שנייה על הדיאגרמה משמאל. תמיד המרחק בין הקווים. בדיוק, זה פשוט המרחק בין הקווים, כן? כי אם אני רוצה להגיע מהקו הזה לקו הזה, זה לא משנה אם אני הולך ישר ב-33, או קודם 5 ואז 28, כן? או אני יכול גם לעשות מסלולים שהולכים קודם ב-2 ואז 7 ואז 28, אבל 2 הוא בכיוון ההפוך, אז צריך להוריד 2 ולהוסיף 7. אז באמת, כשאני לוקח שני מסלולים בין שתי נקודות, אני מקבל את אותו ערך. אוקיי, איזה עוד תכונה יש? יש פה עוד תכונה אחת, לפני שניתן להם שמות. חסר מעגלים? Hmm? אין מעגלים בגרף. אין מעגלים, נכון? כי בעצם תמיד כיוונו את הכל מלמעלה למטה. כן, אז אין מעגלים. אם יש מעגל, אז אפשר לחשוב עליו בתור כאילו מינוס, ואז, כן, ואז זה מסתדר עם התכונה שהייתה לנו, קצת מתחבר לתכונה שהייתה לנו קודם. כן. זה גם מתחבר למה שהיה קודם, זה ממש נובע מזה, אבל ההיקף, זה לא באמת היקף, אבל הסכום של ההיקף של המצולע החדש, אז הוא חצי משל הריבוע. מה זאת אומרת? שנגיד אם מחברים את ה-36 וה-33 וה-28 וה-16 וה-25, אז חצי משל כל הריבוע, אבל זה נובע ישירות ממה שהיה קודם. כן, כי בעצם, נכון, כי אם אנחנו מסתכלים על המסלול מלמעלה למטה, 36 ו-33 זה בדיוק האורך הזה. נכון? לא, זה לא ריבוע, זה לא חצי. כן, זה מלבן, נכון. זה לא ריבוע, אבל כן. אוקיי, יש עוד תכונה שאפשר לראות פה, אם מסתכלים קצת, עוד קצת. ניתן לכם עוד רגע למצוא אותה. אולי אף מספר לא מחלק מספר אחר, לא, יש 25 ו-5, לא משנה. הגרף מישורי? הגרף מישורי, נכון, ובעצם כל גרף שנייצר ככה הולך להיות מישורי אפילו, כי אפשר לצייר אותו מישורי. מגניב, זאת גם אמירה נחמדה. אני רוצה עוד תכונה מזה. אז אם קודם הסתכלנו על מסלולים, האם אתם יכולים להגיד משהו על קודקודים? אני מסתכל על קודקוד אחד. כל קודקוד קבוע. מה זאת אומרת, סכום על קודקוד קבוע? יותר מזה. זה כאילו חוקי קירחוף, שמה שנכנס למה שיוצא אותו דבר? כן, אלה בדיוק חוקי קירחוף למעשה. מה שאנחנו רואים פה זה דרשת חשמלית. מה זאת אומרת? אז בואו, אז למי שלא מכיר רשתות חשמליות, מה הסיפור? הסיפור הוא שדמיינו שאנחנו מעבירים זרם חשמלי מהנקודה הזאת לנקודה הזאת. כן, כלומר, מנסים מלמעלה למטה להעביר זרם חשמלי. וכל מה שכתוב פה בפנים, כולם זה נגדים, כן, חוטים, שיש להם התנגדות אחד, למי מאיתנו שיודע, אז הזרם שעובר פשוט הולך להתפצל בין הנגדים האלה, בין כל מה שכתוב פה בדרך.
קירחוף הביא שני חוקים על רשתות חשמליות שאומרים שני דברים. חוק אחד זה חוק המעגלים של קירחוף, שזה מה שאמרנו, אם אני לוקח מעגל וסוכם עם מינוסים כשצריך, כשאני הולך נגד הכיוון, אז אני מקבל 0. כן, או במילים אחרות, אם יש לי שני קודקודים, כל שני מסלולים ביניהם יהיה את אותו סכום. כן, אפשר לחשוב על זה בתור המתח, אם יש שני קודקודים סמוכים, זה בדיוק המתח בין הקודקודים. והחוק השני, חוק הקודקודים אומר שכשאני מסתכל על קודקוד שהוא לא אחד מהקצוות, איך אני מסתכל על הקודקוד הזה, אז מה שנכנס, שזה 36 ועוד 2, שווה למה שיוצא, שזה 5 ועוד 33. ובמילים אחרות, מה שארבעתם עשו, זה להגיד שמלנסות לרבע מלבנים, בעצם מה שאנחנו עושים זה רוצים לחפש רשתות חשמליות. אם אנחנו נצליח למצוא רשת חשמלית כזאת, אז בכל רשת חשמלית כזאת אפשר לתרגם בחזרה, כן, שהגרף מישורי והכל, אפשר לתרגם בחזרה לריצוף של מלבן, לריבוע של מלבן. ובעצם בהבחנה הזאת, הם הבינו שבמקום סתם לחפש מלבנים אקראיים בשיטות שהיו להם קודם, יכולים להסתכל על רשתות חשמליות, כן, לצייר רשת חשמלית, לפתור תכף נדבר על איך איך למצוא את המספרים האלה שכתובים פה, ואז לתרגם את זה בחזרה כן, לדיאגרמה כזאת, ונקבל הרבה מלבנים, ריצופים של מלבנים. מזרחה ועל? כן, כלומר, זה אמור להיות. זה בטח עד כדי שקילויות כאלה ואחרות, אבל זה אמור להיות, כאילו, התאמה די טובה, בטח אחד חלקית ועל ברמה נכונה. עכשיו, איך למצוא את המספרים? אז הנה קצת מתמטיקה, נעשה קצת אלגברה לינארית בכל זאת, יש לנו פה גרף, כן, אז יש לנו גרף שהוא אוסף הקודקודים והקשתות, כן, V זה הקודקודים שלנו, ו-E זה הקשתות. לצורך העניין, בוא נקרא לקודקודים, נניח שלא היינו יודעים את כן, B, C, D, E ו-F, ונניח שלא היינו יודעים את המספרים, איך היינו יודעים למצוא אותם, אז מה זה זרם? זרם זו בעצם פונקציה, כן, שאפשר לקרוא ל-I, מהקשתות, נגיד רגע ל-R, כן, כי זה, אפשר לחשוב על זה בתור מקשת מכוונת, כן, להגיד, הקשת בין A ל-B יש לה 36, כן, אפשר לחשוב על זה, הקשת בין A ל-B יש לה 36, הקשת בין B ל-A יהיה לה מינוס 36, וכן הלאה, לכל דבר, כל זרם יש צג על ידי פונקציה כזאת על הקשתות. עכשיו, כל זרם בעצם מגיע איתו מאיזושהי פונקציה של, כן, לפי חוק אום, כן, מי שיודע קצת זה, כן. תכונה שאני לא בטוח אם כאילו היא ספציפית בתרשים הזה בקרי, נכון? זה שאין אף שתי קשתות עם אותו מספר. זה לא תכונה, זה תכונה זה הדרישה שלנו. כן, זה מה אנחנו רוצים שיקרה, אפשר לצייר רשתות שבין זה ייצור. נכון, כי זה מתאים ככסר, סליחה. כן, אבל בעצם חוק אום אומר חוק אום מפיזיקה אומר שכל זרם אפשר להתאים לו מתח, כן, אז מתח זו פונקציה, או אנחנו נקרא לזה פוטנציאל, יש לה פונקציית פוטנציאל, מהקודקודים, כן, שאמורה להגיד לנו, כן, שהחשמל הולך מפוטנציאל גבוה לפוטנציאל נמוך, אז, כן, והחוק אום יגיד לנו ש-H של B פחות H של A, אז בעיקרון צריכה להיות פה התנגדות, כלומר צריך להיות הזרם כפול ההתנגדות, אבל ההתנגדות פה היא 1 תמיד. אז בעצם מה שמספיק לנו זה למצוא את פונקציית הפוטנציאל. ופונקציית הפוטנציאל יש לה תכונה שנובעת מחוקי קירחוף, שהפונקציית הפוטנציאל של קודקוד היא הממוצע, אולי נכתוב את זה, 1 חלקי הדרגה, כפול, כלומר זה בעצם ממוצע של כל השכנים. כן, E שכן של הקודקוד, קודקוד V, לא, E זה לא טוב, כלומר W שכן של V, כן, כלומר זה בעצם, זה מה שקוראים לו גם פונקציה הרמונית, על הגרף, שהערך בכל קודקוד, חוץ מבכתבים, הוא ממוצע ערכי השכנים. כן, אז ברגע שיש לנו אז כשיש לנו זרם, הוא מגדיר את הפוטנציאל עד כדי לקבוע מה זה,
מה הפוטנציאל בקצוות, אבל חוץ מזה הוא קובע את זה לגמרי, ואז מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לחשב את הערכים האלה, כן, להגיד, אני רוצה לחשב את H בכל אחד מהקודקודים, אז מ-B למשל, אנחנו מקבלים ש-H של B הוא ממוצע של כל השכנים, אז יש לו 4 שכנים, אז הוא רבע מ-H של A, ועוד H של C, ועוד H של E, ועוד H של F. זה נותן משוואה אחת. D, E הוא 3, אז זה יהיה שליש מ-H של C, ועוד H של D, ועוד H של F. וכן הלאה, ובעצם מכל קודקוד באמצע אנחנו מקבלים משוואה, וגם אם מסתכלים על המשוואות, מותר לנו לקבוע מה יהיה H של A ומה יהיה H של F, אז נניח אפשר לבחור אותם להיות 0 ו-1, זה לא מדי משנה. אם קבענו את H של A ו-H של F, אפשר להגדיר את H של הדברים בדרך עם ה-H של A ועוד המסלול? כן, בעצם אפשר להגדיר את זה להיות H של A ועוד המסלול, כן, כן, זה אמור לעבוד, אז אולי צריך לקבוע רק אחד מהם בעצם, ואני קצת מרמה. אבל בכל מקרה, מה שהמטרה שלי להגיד, זה שכדי למצוא את הפונקציה H, מה שאנחנו צריכים לדעת, זה יש לנו פה אוסף משוואות ליניאריות. כן, אם אנחנו לא יודעים בהתחלה מזאת H, אנחנו מקבלים עליה אוסף משוואות ליניאריות, ואם קובעים לצורך העניין באמת מה נכנס מ-A ויוצא מ-F, אז אנחנו, כן, ברגע שאנחנו קובעים גם מה קורה ב-A וב-F, אז יהיה לזה פתרון יחיד מאלגברה ליניארית, יהיה בדיוק את כמות המשוואות שצריך, וזה ייתן לנו עכשיו הוכחה למשהו שאמרנו קודם, בעצם נקבל מערכת משוואות על H, וכל המקדמים הם רציונליים, ולכן גם הפתרון יהיה רציונלי. כלומר, אם אני מביא כזאת רשת חשמלית באמת, אז כל המקדמים פה רציונליים, אני יכול לכתוב את מערכת המשוואות, לפתור אותה או על ידי דירוג על דף, אבל מי שמתאנו שקצת יותר טוב בוולפרם אלפא או בסייג' או פייתון, תבחרו את שפת התכנות האהובה לכם, ויהיה לזה פתרון רציונלי. אז זה מסביר לנו את המשפט של דן, זה נותן הוכחה לזה שאם יש ריבוע של מלבן, אפילו עם אותם אורחים, לא השתמשנו בזה שאורחים שונים, אז יהיה פתרון, כן, שהפתרון היחיד הולך להיות שכל המספרים פה הם רציונליים, אז אם תכפלו במכנה המשותף, תקבלו שכל המספרים שלמים, והיחס בין הצלעות יהיה חייב להיות שלם. זה מסביר באמת למה יכולנו תמיד לדאוג שכל המספרים יהיו שלמים, ולמה זה יסתדר. שאלות חשמליות בינתיים. יופי. גיא, כן. ההתאמה בגרף הזה, כאילו, אם אתה מחבר באמת בכל הקודקודים, בין כל שני קודקודים, כאילו שיש ביניהם קשת נגד עם התנגדות אחת, אז זה מה שיהיה זרם? זה הטענה? בדיוק, כן. בעצם חוקי קירחוף שכל התנגדויות הן אחד. אוקיי. כן, זה אפילו יותר קל. אבל המתח ב-A צריך להיות 61 במקום 1, לא? במקום 1 ו-0. כן, פה, אם הם מוכרים אותו להיות 1, כנראה שהכל מתחלק ב-61 או משהו. כן. כן, באמת אפשר להגיד שאפשר לראות את האורחים של המלבן מתוך הציור. ההפרש פוטנציאל בין A ל-F הוא בדיוק כאילו הסכום, אז זה מלמעלה למטה, זה בדיוק האורך אז אפשר להגיד שאפשר לקרוא את האורחים של המלבן מתוך הציור גם, באמת אמרנו שאם הולכים מ-A ל-B, כן, יש פוטנציאלים בין A ל-F, הולכים בין הקוטב העליון לקוטב התחתון, אז מקבלים את הגובה של המלבן, ואם מסתכלים על כל מה שיוצא מתוך A, בעצם לעבור על כל אלה, ואז מקבלים את הרוחב. כן, 36 ועוד 25, שזאת העוצמה של הזרם. כן, אז העוצמה של הזרם הולכת לתת לנו את הרוחב, וההפרש הפוטנציאלים בין הקצוות ייתן את הגובה של המלבן. אז זהו, אז עכשיו בשלב הזה של המחקר, הם התחילו לשחק עם כל מיני דיאגרמות, והתחילו לייצר דיאגרמה, לפתור ולראות מה יוצאים הזרמים, וככה להתחיל לאסוף לעצמם הרבה מאוד ריבועי מלבנים. אז ככה הם גם הוכיחו את המשפט של מורון, שאי אפשר לרבע עם פחות מ9 עריכים, ומצאו שיש 2 מלבנים שאפשר לרצף אותם עם 9 ריבועים, 6 עם 10, 22 עם 11, 67 עם 12,
והמשיכו ל-13, אבל איפשהו שם בדרך כבר היה להם יותר מדי. כמו שאתם מבינים, יש די הרבה. עכשיו, הם בעיקר אהבו דיאגרמות סימטריות באופן מובן, כי דיאגרמות סימטריות איך שאפשר לקוות לי קצת יותר מזל, והם ניסו להסתכל על הדיאגרמה של קובייה, כן, כלומר, כן, איך תראה דיאגרמה של קובייה, אפשר לקרוא לה משושע, בוא נעמיד פנים שזאת קובייה, כי נוסיף לה את זה באמצע, אז הם ניסו להשתמש בדיאגרמה כזאת, שנראית כמו קובייה, אם נטיל עליה בכיוון הנכון. הם ניסו לראות מה אפשר להוציא ממנה, ואם אפשר לקבל ממנה איזה ריבוע של מלבן, אבל זה לא כל כך הסתדר, כי כשניסו לפתור, אז לא, או שהיו אורחים שחזרו, או שיצא מספרים שליליים, לא זה, אבל כשהם קצת עשו שינויים, אז הם הצליחו למצוא פתרון. כן, אז הנה הדיאגרמה שהייתה להם בסוף, אז יש פה בעצם את הקובייה, הוסיפו פה עוד קודקוד, והוסיפו כמה קשתות ככה בחוץ, הכתבים פה, כן, אז מכאן זה יוצא, כי מכאן זה נכנס לזרם, ומכאן הוא יוצא, כן, נקרא להם A ו-B, לצורך העניין, אז זה נכנס מ-A ויוצא מ-B, אבל כן, שיחקו עם זה מספיק, הוסיפו את הקודקודים הקשתות האלה, וקיבלו את הריצוף הזה. עכשיו נכנסת לסיפור הדמות הכי מפתיעה של הסיפור, כי לפני שנכנסה לסיפור, אז ברוקס כל כך אהב את הדיאגרמה הזאת ואת הריצוף שיצא, שהוא ממש יצר פאזל ושם אותו בחדר, כן? הוא שם פאזל מורכב של הריצוף הזה בחדר, עם הריבועים האלה, בדיוק כמו שכתובים פה. אוקיי, אז בשלב הזה באמת, כזה קצת כל אחד המשיך בענייניו, וכזה המשיכו לדבר, ואימא של ברוקס נכנסה לחדר, גברת ברוקס. היא נכנסה לחדר, והוא כנראה היה קצת מבולגן, אז היא סדרה או משהו כזה, וטעות היא בלגנה את הפאזל. אז היא ניסתה להרכיב אותו מחדש, והיא הצליחה להרכיב אותו מחדש, זה היה פאזל די קשה, כמו שאתם יכולים לנחש, אבל אז הרכיבה אותו מחדש, ומבחינתה הכל היה בסדר, אבל כשברוקס חזר לחדר, הוא גילה שהיא הרכיבה את הפאזל בצורה שונה. כלומר, מאותם הריבועים היא הצליחה לייצר בצורה שונה את המלבן הזה. כן, זה הסידור שהיא מצאה. כן, בטעות, בכוונה, אני לא יודע. הם טוענים שזאת הפריצת דרך הכי משמעותית במחקר שלהם. כן, שבאמת, זה היה את הסידור המקורי, ופה הסידור החדש, אז כאן שוב זה A וזה B. כן, כמובן, פה זה נכנס ופה זה יוצא, אבל כשהם ציירו את הדיאגרמה, כזה הם כמובן נורא בלחץ, כזה עשו פגישת חירום, אז הם ניסו להבין מה קורה עם זה, עד שבסוף הם הצליחו זה. אז, אוקיי, כמה זמן עודי עכשיו? לא שממש מוגדר פה זמן. אז הם ניסו קצת לחשוב מה הקשר בין הדיאגרמות האלה. מה שהם גילו זה, או אפשר לראות קצת שיש איזה דמיון בין הדיאגרמות. כן, כלומר, שימו לב שהמשושע הזה, הוא ממש אותו משושע כמו פה. כן, זה ממש אותו משושע, ומה בעצם ההבדל בין הדיאגרמות? זה שפה יש שני קודקודים, P ו-P טאג, ופה פשוט יחדו אותם לקודקוד אחד. ואיכשהו זה עובד, כלומר איכשהו למרות שיחדו אותם לקודקוד אחד, עדיין כל המספרים נשארים אותו דבר. למה זה קרה? כלומר אחרי שהם כמובן היו בכזה נורא התרגשות ולא הצליחו זה, נרגעו קצת, התחילו לחשוב, עשו קצת חישובים, והם גילו מה קרה. מה שקרה זה שבדיאגרמה הזאת, ברשת החשמלית העליונה, ל-P ו-P טאג יש את אותו פוטנציאל. אז זה לשני קודקודים באותו פוטנציאל. מה שקורה ברשתות חשמליות... גם אין קודקוד שכאילו שנשלח גם ל-P וגם ל-P טאג, או... נכון, אז אין קודקוד שמגיע גם ל-P וגם ל-P טאג, והם באותו פוטנציאל, אז מה שקורה ברשתות חשמליות, כשיש שני קודקודים באותו פוטנציאל ומאחדים ביניהם, זה לא משפיע על הזרם. כן, באמת, כל עוד אין קשת שעוברת לשניהם. ולכן היה פה מזל מטורף, שהוא במקרה עצר את הפאזל של הדיאגרמה, שבדיאגרמה הזאת היו שני קודקודים באותו פוטנציאל, ואז במקרה אמא שלו באה וחיברה את זה מחדש, ואיחדה את הקודקודים האלה, בלי לדעת. אז כן, אז זה באמת ההסבר, ואז הם ניסו לחשוב, אוקיי, אבל מה גורם לזה שיש להם את אותו פוטנציאל? כי למה דווקא לשני הקודקודים האלה יש את אותו פוטנציאל, וכאילו מאיפה זה קרה? ומה שהם הגיעו למסקנה, או כשהם ניסו לחשוב, אז מה שהם עשו זה בעצם אמרו, אוקיי, בואו נסתכל על הרשת החשמלית הראשונה, נחלק אותה לשלושה חלקים. החלק הראשון הולך להיות המשושע,
משושה פלוס הנקודה שבפנים. החלק השני, בואו נצבע אותו בירוק, הולך להיות כל החלק הזה עם פי טאג ומה שמחובר אליו, ויש את החלק השלישי שהוא כן, החלק הזה, הקשת הנוספת הזאת. אנחנו לא באמת אוהבים אותה. אז איך נראה הפוטנציאל בפי ופי טאג? אז החלק הראשון, החלק הכתום, יש לו סימטריה סיבובית, כן, אפשר לסובב אותו ב-120 מעלות ובעוד 120 מעלות, וכל שאר הגרף איכשהו פחות או יותר, כל שאר הרשת פחות או יותר נשמרת דומה, זה מכריח את הפוטנציאל של P להיות הממוצע של הפוטנציאל ב-A, B ונקרא לזה C. כן, כי בגלל הסימטריה הזאת, הפוטנציאל של P, הסימטריה של החלק הפנימי, הפוטנציאל של P הולך להיות הממוצע של הפוטנציאלים של A, B ו-C. אבל אותו דבר קורה בחלק הירוק לפי טאג, גם פה יש סימטריה כזאת. החלק הירוק כולל גם את הקשת הזאת, כמובן, סליחה. אז גם פה יש סימטריה כזאת, בדיוק בין A, B ו-C, שמכריחה את זה שהפוטנציאל של P ושל P טאג הולך להיות אותו דבר. כי הולך להיות, הפוטנציאל שלהם יהיה הממוצע של הפוטנציאלים ב-A, B ו-C. וזה הוביל אותם לחשוב על תופעה, כלומר, באופן כללי, זה אמרו, אוקיי, אז אולי ככה אנחנו יכולים לייצר עוד רשתות, עוד דוגמאות כאלה, שבהם נוכל למצוא איזה חלק משותף. אז מה שהם חשבו זה לייצר רשתות שהיו בהם שני חלקים. היה סטייטור והיה רוטור. רוטור זה חלק שאפשר לחשוב עליו כמסתובב, והסטייטור הוא חלק קבוע. מה זה אומר? זה בעצם אומר שאת הרשת אנחנו רוצים לחלק לשני חלקים, חלק אחד רוטור שיש לו סימטריה סיבובית, אנחנו רוצים שהקצוות, החלק המשותף, בין הרוטור לסטייטור, הוא יישמר תחת הסימטריה הזאת, כן, כלומר, היא לא תשלח אותו לאיזה קודקוד אחר, שלא נמצא בתוך החלק המשותף, והכתבים הם הקצוות של הסטייטור. ומה הייתה המטרה שלהם? אז הם אמרו, אם יהיה לנו משהו כזה, כן, אז הם יוכלו לשנות את הרוטור, כן, כלומר, להשתמש בסימטריה של הרוטור כדי לקבל רשת אחרת, ותקווה הפעם יהיו קודקודים עם פוטנציאל שונה, ככה הם יקבלו שבתוך הרוטור, אחרי סיבוב, הזרמים יהיו שונים אחד מהשני, אבל הסטייטור יישאר עם אותם הזרמים. והמטרה שלהם הייתה להשתמש בטריק דומה לטריק של מורון, לייצר דיאגרמה שתראה ככה, כלומר, עכשיו במקום כן, לקחת את אותו מלבן, יהיה לו חלק דומה, כאן יהיה הסטייטור, יהיה סטייטור שמשותף לשתי הרשתות, וכאן יהיה רוטור אחד, ופה יהיה רוטור 2. ואם הייתי מצייר את זה קצת יותר יפה, אז גם זה היה ממש נראה כמו ריבוע, וגם זה היה נראה כמו ריבוע. והמטרה שלהם הייתה למצוא כאלה זוגות של סטייטור ורוטור, שיתנו להם את היכולת לעשות את זה. המטרה הייתה אפילו שהסטייטור הולך להיות קשת אחת. כן, בדיעבד זה לא ממש קשור לתגלית של גברת ברוקס עם הפוטנציאל, אבל זה מה שנתן להם את ההשראה, להגיד בואו ניקח רשת אחת, נמצא לה שינוי קטן כזה, שישאיר חלק קבוע, וננסה ככה למצוא ריבוע של ריבוע. כן, אז אם היו מצליחים עם סטייטור שהוא קשת אחת, הדיאגרמה הזאת הייתה פותרת הכל. אז כן, אז מפה הסיפור הוא פחות או יותר כבר קרוב לסוף שלו, כי מה שהם עשו מפה, קצת כזה התפצלו לשני חלקים, חשבו, סמית וסטורן עבדו ביחד והצליחו למצוא דוגמה, בזמן שברוקס מצא דוגמה אחרת, הדוגמאות שלהם היו סטייטור קצת יותר מסובך מזה, אז הם היו צריכים לשלב אותם קצת אחרת, וכזה סמית וסטורן רצו לחדר של ברוקס ואמרו לו, יש לנו דוגמה, ואז הוא אמר להם, גם לי יש. אז הנה דוגמה, אחת הדוגמאות שלהם מתוך המאמר, שמצאו עוד ריבוע של, זה ממש סקרינשוט מתוך המאמר שלהם, זה, כלומר לריבוע של ריבוע. אז זהו, אז כמו שאמרתי, כן, אז זה, יש פה עוד פרטים קצת מאחורי הקלעים, יש עוד כל מיני דברים שהם יכולים לספר, ועוד כל מיני דרכים לחשוב על ריבועים של ריבועים כאלו, ויש עוד כל מיני דברים היסטוריים שקרו, אני אולי אפילו אשלח בצ'אט כל מיני תבניות כאלה. יש פה כל מיני תבניות כאלה של 4 ריבועים שהם סתרות חשבוניות. כן, אז למי שמעוניין
אני שלחתי פה עכשיו בצ'אט קישור לאתר שממנו לקחתי את רוב המידע שיש פה, וכן, ושם יש את כל ההיסטוריה, כולל כל הדוגמאות שזה. האם יודעים מה המינימום לפתרון? אני חושב שהתשובה היא 26 או 24, כשצריך 26 או 24 ריבועים, נדמה לי משהו כזה, זה גם היה איזו תחרות כזאת באיזשהו שלב, כי מי יצליח עם הכי מעט. 21 הוא המינימלי, סליחה. יש פה גם בתוך האתר דוגמה לכזה ב-21. הנה זה, נוסיף קישור גם. והוכיחו שאי אפשר בפחות? אני בטוח שאם לא עשו את זה עד עכשיו, אז מישהו עשה את זה במחשב. אני חושב שהוכיחו שאי אפשר עם פחות. יש ממש מיון של כולם, עוד הרבה, כאילו, כן. זהו, זה מסיים, ואם יש שאלות, תזמנים לשאול. זה מקרי, 41, 42, 43, 44, 108, 113, 118, 123. נראה שלא, נכון, כי גם ההפרש בדיוק נמצא ביניהם כזה. כן, נמצא בדיוק באמצע. כן, זה כנראה ממש תלוי לצורה של הרשת, אם מנסים לצייר אותה איכשהו. זה אמור לומר שיש ממש קודקודים קרובים אחד לשני. וזה כמעט קורה גם עם השבע שם למטה. כן, זה גם למעלה עם ה-11, זה ממש קורה עם ה-11 בעצם. יש כאן מגבלה על כמות השכנים שיש לריבוע כלשהו? זה צריך להיות גרף מישורי. זה לא ממש מגביל בעצמו את הכמות, אבל זה מגביל גלובלית באיזושהי צורה, שלא יכול להיות יותר מדי. כי גם פה, יש פה כאלה עם 4, אני לא רואה מישהו יותר, ה-61 שיש בה מה שמשותף למשל, יש בו 1, 2, 3, 4, 5. לא ברור על פניו שיש הגבלה, אז